אליו, אני אדוני. פרשת השבוע מתחילה כתשובה למה שמשה רבנו שאל בסוף הפרשה הקודמת. וישוב משה אל אדוני ויאמר, אדוני, למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי את פרעה לדבר בשמך הרע על העם הזה, והצל לא הצלת את עמך. ויאמר אדוני אל משה, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם, וביד חזקה יגרשם מארצו. ומיד מתחילה הפרשה שלנו, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני, וארא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי, ושמי אדוני לא נודעתי להם. משה רבנו הייתה לו שאלה קשה לקדוש ברוך הוא. שתי שאלות. דבר ראשון, למה הרעות על העם הזה? למה הרע על העם? מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך הרע על העם הזה. דבר שני, למה שלחת אותי בכלל? קודם כל, למה הרעת לו? פה ראה, ככה משה בעיניים שלו, ראה, למה הרעות על העם הזה? ודבר שני, למה שלחת אותי? והקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תראה אשר יעשה לפרעה, כי יד חזקה ישלחם. טוב, אז מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תראה אשר יעשה לפרעה, כי יד חזקה ישלחם, זה לכאורה עונה למה ש... למה שלחתני? אבל מה משה רבנו שואל אותו, ריבונו של העולם, למה הרעות על העם הזה ולמה זה שלחתני? אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, זה הפסוק הראשון של הפרשה שלנו, וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני אדוני. וידבר, דיבור זה דיבור קשה, אלוקים זו מידת הדין, ויאמר זה רק אמירה רכה, ויאמר אליו אני השם, אני השם י' כו' כ' זה מידת הרחמים. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מה שאתה חושב בעיניים שלך זה שזה מידת הדין, תדע לך זה מידת הרחמים, כי למעשה אני נשבעתי, גזירת בין הבתרים הייתה שעם ישראל יהיו כגר יהיה זרעך בארץ לא להם 400 שנה, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. רק הקדוש ברוך הוא ראה שהם לא יכולים להתקיים 400 שנה, צריך להוציא אותם לפני ה-400 שנה, אז צריכים לעשות קושי השעבוד. אז קושי השעבוד משלים במניין. אז מה שאתה שואל אותי, למה הרעות על העם הזה, למה זה שלחתני, מה אתה שואל למה הרעותה? היא גופה. עצם הרעה זה לא להמתיק את ה... שלא יצטרכו להיות הרבה זמן, כי הקושי הזה משלים שהם לא יצטרכו להיות שם 400 שנה אלא רק 210 שנה, וזה יסוד גדול. והקדוש ברוך הוא אמר למשה, אתה תראה אשר יעשה לפרעה. אומר רש"י, הרהרת על מידותיי, הרהרת? לא כמו אברהם. אברהם אמרתי לו, כי יצחק יקרא לך זרה, אחר כך אמרתי לו, תעלה עולה עולה, לא שאל שום דבר, הלך. בא השטן בדרך להפריע לו, נכנס בתוך הנהר, לא שאל שאלות, למה? לפי כך אומר רש"י, אתה תראה העשוי לפרעה, ולא העשוי למלכי שבעה אומות כשאביהם לארץ. מרן החידה רומז רמז יפה. וידבר אלוהים אל משה, אומר אלוהים ראשי תיבות, אמרת למה הרעות? יהושע מכניס. אתה אומר למה הרעות? אתה לא תכניס את עם ישראל, יהושע יכניס אותם. שאלה היא, בפרשת כי תישא, אז משה רבנו גם כן אומר לקדוש ברוך הוא, למה? זה לא הפעם הראשונה שמשה רבנו שואל למה. והרי יותר, וכי תישא זה אחרי חטא העגל. כשעם ישראל עשו את העגל, אז אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, למה השם יחרה אפיך בעמך? למה אמרו מצרים למור ברעה הוציאם להרוג אותם בערים? זה לא בטרוניה, זה בפיוס. הוא בא ושואל שאלות. אתם אומרים טוב, שם אבל הוא גם שואל שאלות. זאת אומרת, אם אתה אומר שלא שואלים שאלות על הקדוש ברוך הוא, אז גם שם הוא שואל למה. ויותר מזה, יש אומרים, הרי כאן כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, אתה תראה אשר יעשה לפרעה, עכשיו. אבל מה שאני אעשה למלכי כנען, ה-31 מלכים, זה אתה לא תראה. בפרשת חוקת כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, אחרי שהוא היכה בסלע, הקדוש ברוך הוא אמר, יען לא האמנתם לי להקדישני, בגלל שאתם היכיתם את הסלע ולא דיברתם, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נשבעתי. אז זאת אומרת ששם רואים שהחטא של משה, מה שהוא לא נכנס לארץ, זה בגלל חטא מי מריבה, בגלל שהוא היכה את הסלע. וכאן רואים שבגלל שהוא שאל את הקדוש ברוך הוא שאלות, למה הרעות על העם הזה? אז אומרים שמשה רבנו אמר למה הרעות על העם הזה, ומשה תיקן את עצמו במה שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, למה יחרה אפיך בעמך? ויותר מזה, ריבונו של עולם, אני לא מעניין אותי כלום, אני מחנינה מספרך שכתבת, אני לא מחפש פה עכשיו לא שם ולא, אתה רוצה תמחוק, כל מקום שכתוב משה תמחק אותו, אבל תוותר לעם ישראל. אז הקדוש ברוך הוא אמר, זה רועה נאמן,
אם הוא מוכן למחוק את עצמו, ממש למסור את עצמו, לאבד את עצמו רק בשביל העם שלו, אז זה אמר לו הקדוש ברוך הוא, בא למה וכיפר על הלמה. מה שאתה שואל עכשיו על הלמה הזה, אני אשמח לך על הלמה הרעותה. אז משה היה צריך להיכנס לארץ, אבל כשהוא היכה את הסלע, אז כבר נהיה לו פה עוד משהו, אז אמר לו, טוב אדוני, בוא עכשיו נתקעת עם מוקש אחר, אז משה לא נכנס. אבל מכל מקום רואים שהלמה שמה שמשה שאל זה טוב. אז למה פה משה נענש על הלמה הזה? אז זה כמו שאתם אומרים, היה אומר הרב ניימן, היה אומר, תדע לך, למה אתה יכול לשאול? למה יחרה אפך בעמך? ריבונו של העולם, למה עזבתנו? למה ככה? קשה, כן, אתה יכול להגיד למה. אבל למה הרעותה? זה אל תגיד אף פעם. אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עושה לך רע? תגיד, למה השם יחרה אפך? אל תכעס עלינו, למה אתה כועס עלינו? טוב, למה? יש תשאל. אבל למה היה הרעותה? אתה בא לקדוש ברוך הוא אומר לו שאתה עושה רע? אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה שאתה חושב שזה רע, בוא אני אראה לך שזה טוב. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני השם, תדע לך, אני יהוד כבב, כן, מידת הרחמים. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה מלמעלה, מפה, אני לא נותצא הרעות והטוב. הכל נמדד, הכל נמסר ככה לפי האדם. ובאמת, כל הפרשה, מה שהם, הפרשיות, שתי הפרשיות הבאות, שהקדוש ברוך הוא עושה את האותות והמופתים האלו, זה בא להשריש את האמונה בלב כל אדם ואדם. זה לא היה מעמד חד פעמי, מה שעם ישראל יצאו ממצרים. רואים שהקדוש ברוך הוא אמר במעמד הר סיני, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. הרבה שואלים, למה אמר אשר הוצאתיך מארץ מצרים? למה לא אמר אשר בראתי שמיים וארץ? תגיד, אשר בראתי שמיים וארץ. אבל יפה מאוד, במעשה שמיים וארץ לא היה את המעמד הגדול הזה, שריבוי העם, כל עם ישראל עמד שם למרגלות ההר, והיה שקט דממה, וכולם שמעו, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אדוני, זהו. אין שום חוכמות, אין שום דברים. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך. אז אשר הוצאתיך מארץ מצרים היה כל כך ברור, כל כך מוחשי. וידעתם כי אני השם, הם יגיעו למצב כזה של ידעתם כי אני השם. אז זהו. אחרי ידיעה כזאת, אז אפשר להנחית, אפשר כבר להגיד לבן אדם, תקיים את התרי"ג מצוות. איך אומרים, דבר פשוט. תגיד לי, מי מוכן לקבל על עצמו, לעבוד איזה, תגיד, להבדיל אלף הבדלות, תגיד, זה מישהו לקבל על עצמו איזה 613 חיובים, מה שתגיד לי, במשך כל החיים שלי אני אעשה אותם. והחיובים האלו, זה לא איזה משהו אחד קטן ככה, זה מהבוקר עד הערב, לאורך כל היום, אתה קם בבוקר, נטילת ידיים, תתפלל, מצוות עשה מהתורה, להתפלל, תלית, תפילית, תורה, כי זה אתה נכנס עם בן אדם, תזהר, אל תשקר, הולך, אל תזהר, אל תיקח בריבית, אל תגזול, אל תסתכל על משהו לא טוב, אפילו לא, אפילו מחשבות הלב, תזהר. תגיד לי, מי יכול לעשות כזה דבר? מי בכלל מוכן לקבל? תגיד לי, איזה עבד מוכן לקבל על עצמו 613 קבלות כאלו? מוכרח לומר שאם עם ישראל קיבלו את כל הקבלות האלו, זאת אומרת שהיה ברור להם, באמונה מוחשית הם ראו את זה, וידעתם כי אני השם. וידעתם, אנחנו ראינו את זה. זה רק מה שאומרים, שאיזה בן אדם אחד יבוא אליך, יגיד לך, תשמע, אני מוכן לתת לך עכשיו 3 מיליון דולר. מזומן, יש לי פה כמה מזוודות פה, כי מזוודה אחת זה לא מספיק, אבל כמה מזוודות, בוא, אתה רואה, תפתח, 3 מיליון דולר. מזומן, לא צ'קים, ולא הכל שטרות ירוקים חדשים, עכשיו יצא מבנק ישמעאל. יצא עכשיו. תגיד לי, אתה רוצה לקבל? אגיד לך, ודאי. תגיד לי, יש לי רק בקשה אחת ממך. תעלה פה, יש פה איזה בניין, אתה רואה? קפוץ מקומה עשירית, למטה מחכה לך מזוודה 3 מיליון שלך. אני מבטיח לך בעין צדקי, אני מעמיד פה עכשיו עדים, אני מפקיד את המזוודה אצלהם, זה שלך, שלך, שלך. היית עושה את זה? ודאי שלא, למה? זה ברור לי שבקומה עשירית הוא יתפה למטה, איזה הוא יתרסק, לא יהיה לו למה לבקש בכלל את ה-10 מיליון האלה. העניין הוא שכשאדם לוקח, כשאדם יש לו את האמונה, שהוא תקע את האמונה, והוא יודע וידעתם כי אני השם, והוא יודע שברגע שהוא עושה את ההפך מרצון השם אז הוא נופל ומתרסק, אז אין לו שום דבר אחר, זה יש לו את רצון השם ותו לא, זהו, רק רצון השם. וידעתם כי אני השם. אבל לא, נחזור לעניין שלנו, שמשה רבנו אמר למה הרעות על העם הזה, וזו הייתה התביעה על משה, למה הוא אמר למה הרעותה? כי למעשה, עצם הרע, בכל הרע הזה, אז יש, הקדוש ברוך הוא ממתיק את הגלולה, יש את ה... בפנים יש את ה... את הטוב שמחכה.
אומרים שבעל ההפלאה, בעל ההפלאה, רבי פנחס הלוי שהורוויץ, הוא היה אב בדין בפרנקפורט. פרנקפורט הייתה עיר גדולה, עיר ואם בישראל. כן, ולפני שהוא התקבל לרבנות העיר שם בפרנקפורט, אז היה לו שם, היה גט שהרב שם, הרב המקומי בפרנקפורט, פסל את הגט. והרבה מגדולי הדור באותו הדור הכשירו את הגט. והיה פולמוס גדול בין גדולי ישראל. חלק הכשירו, רובם הכשירו. אבל הוא פסל, הרב שם פסל את הגט. והאנשים שם בפרנקפורט, כל כך כאב להם שהרב פסל את הגט. מה זאת אומרת שיש כאלה רבנים שמכשירים את הגט? אז הם, כשהגיע הזמן והיו צריכים לחפש מישהו שיתמנה שם לרב בפרנקפורט, אז הם אמרו, אנחנו נחפש עכשיו רק רב שעשר. כל רב, אם יש איזה רב שפעם חשב להכשיר את הגט הזה, אנחנו לא רוצים בכלל לקבל אותו. למה? אנחנו כאלה דבקים במה שהרב שלהם אמר, שהגט הזה פסול, אז פסול. טוב, לא היו הרבה רבנים שפסלו, כי רובם הכשירו, אבל מצאו את בעל ההפלאה, רבי פנחס הלוי שהורוויץ, והוא, למען האמת, הוא לא פרסם פסק של זה. הוא באמת כתב פסק להתיר את הגט הזה. אבל כשהוא בא להתיר את הגט, אז היו צריכים, היו מפזרים אז חולות על הדיו בשביל לייבש את הדיו, וכשהוא בא במקום לקחת את הכלי עם החולות לפזר על הדיו, אז הוא לקח את הכלי של הדיו ושפך על כל התשובה, וכל הזה נמרח לו שמה והכל הלך לאיבוד. והוא ראה את זה סימן משמיים, אמר אם השמיים ככה עשו, סימן שזה רצון השם. לימים, אחרי שנים, אז חיפשו רב לפרנקפורט והגיעו אליו. הוא באמת נקי מכל אשמה, הוא לא הכשיר אף פעם את הגט. אז לקחו אותו לרב, ואז הוא אומר, עכשיו אני מבין למפרע. אז ישבתי, טרחתי לעיין, כתבתי פסק שלם, ולא ראיתי שהתשובה תצא לאור, הכל נמרח לי. ידע לך שכל המריחה הזאת זה רק היה לטובתך. כמה שנים קדימה תראה שבגלל זה אתה נכנסת פה לרבנות. כן, זה מה שבן אדם חושב, שזה השחור, זה למעשה מה שטוב לו. מה שהוא חשב למה ראותה, זה למה המתקת, זה לא למה ראותה. אם היית מרגיש שזה מתוק, אז לא היית שואל למה ראותה. וזה האמת בכל דבר ודבר. רבי עקיבא לימד את זה בגמרא במסכת ברכות, המעשה הידוע עם רבי עקיבא. שרבי עקיבא הלך בדרך, לקח איתו חמור, תרנגול ונר, והמעשה ידוע, שבא אריה טרף לו את החמור, חתול טרף את התרנגול, והרוח חיבתה את האש. הרוח חיבתה את הנר. ורבי עקיבא אמר, כל מה דעביד רחמנא לטעם עביד. מאוחר יותר באו שודדים, ואז רבי עקיבא אמר, אתם רואים, הנה, אם היה חמור, החמור היה נוער, התרנגול היה קורא, הנר היה מאיר, היו רואים אותי. אז שואל רבי נשחרי, כבר הקדוש ברוך הוא עשה לרבי עקיבא נס, כי בא אריה וטרף, סתם יבוא אריה, היה צריך לשלוח אריה בשביל שהשודדים לא יראו את רבי עקיבא בגלל החמור, אז כבר עשית נס, מסכן רבי עקיבא. ועזבת אותו שם ביער, לבד, אתה עושה כבר נס, אתה עושה נס שהשודדים לא יראו אותו, עם החמור ועם הנר ועם התרנגול. מה, זה נס יותר גדול מאשר זה? מה ההבדל? אם זה נס וזה נס, אז מה ההבדל? מה, הקדוש ברוך הוא קצרה ידו מהושיע? זה נפלאות גדולות לבדו. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו, נכון אני אעשה לך נס, אני רוצה להראות לך, שמה שאתה חושב, הנה המסכן החמור הלך, נשארתי פה לבד ביער, בודד, חשוך, אין לי כלום פה, תדע לך שזה מה שיביא לך את הברכה שלך, וזה מה שיביא לך את ההצלה שלך, וזה ההפך מהטענה שמשה טען למה הראותה. משה היה מאמנה, משה היה לו אהבת ישראל, אז הוא טען למה הראותה, למה זה שלחתני. טוב, כתוב בהמשך, עכשיו אני נזכר שאומר, חכם ששון מרדכי משה, על הפסוק בתהילים כתוב, עבור בגבורות אדוני אלוהים, אזכיר צדקתך לבדיך, אלוהים לימדתני מנעוריי, ועד הנה אגיד נפלאותיך. אז הוא אומר, אני לא זוכר, ראיתי את זה לפני הרבה שנים, בשם מי הוא מביא, שהקדוש ברוך הוא עשה שהשיניים, יש לאדם השיניים הטוחנות, אבל השיניים הטוחנות הן גדלות על שיני חלב. קודם כל יש לו שיני חלב, וכשהילד מגיע לגיל מסוים אז הן נופלות, ועליהן גדלות השיניים הטוחנות. אז הוא מביא שאם לא היו השיניים הטוחנות האלו, השיני חלב האלו נופלות בגיל צעיר, כשהוא היה ילד, אז השיניים הטוחנות בגיל גדול יותר, בגיל 30 כבר היו נופלות לו השיניים. מה שגורם
שהשיניים הטחנות יכולות להישאר לו הרבה שנים, זה רק בגלל שלפני כן היו לו שיני חלב, והם נפלו ועליהם צמח השיניים הטחנות, אז הם שיניים חזקות מאוד. אז הוא אומר, אתה רואה, הנה, יש לו שיניים, שיני חלב, כאלה שיניים יפות, נראה לך שהם שיניים טחנות, הן נופלות, אתה חושב זהו, נופלות, מסכן, אין לו שיניים, דווקא בגלל שנפלו לו השיניים, זה מה שגורם שיבואו לו שיניים חזקות ויצמחו לו עליו. אז הוא אומר, תדע לך שזה בכל דבר ודבר. אבוא בגבורות, השם אלוקים, יש לו גבורות, יש לו דינים, יש לו תקופות שהוא... אלוקים זה מידת הדין. אז דוד המלך אומר, אזכיר צדקתך לבדיך. אני מסתכל הכל רק כצדקה. אני מזכיר רק את הצדקות שאתה עושה לי. אומר, אתה יודע מאיפה למדתי את זה? אלוהים, לימדת לי מנעוריי, לימדת אותי את זה כשהייתי ילד קטן והשיניים נפלו לי. אם לא היו נפלות השיניים, אז השיניים הטחנות היו אחר כך גדלות, היו חלשות נפלות. אז גם עד הנה אגיד נפלאותיך. גם עד עכשיו אני אגיד רק נפלאות, ריבונו של עולם. כל מה שאתה עושה זה פלא פלאות. הכל לטובה, אין דבר שרע שיורד. כל מה שעושה זה רק בשביל לזכך את החומר, שהקדוש ברוך הוא מכין ישועה לבן אדם להצמיח לו את זה מאוחר יותר. וזה החסד שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, להסתכל במשקפיים הנכונות בכל דבר ודבר. ולא לראות, לפעמים יש מצבים שאדם רואה את זה ככה, כאילו נכבה לו, כי בא השמש, הקדוש ברוך הוא מכבה לו את השמש. אבל שמה, שמה, איפה שהקדוש ברוך הוא מכבה לך, הקדוש ברוך הוא שמה מצמיח לך ישועה. רק אדם צריך תמיד להחזיק שמה. דוד המלך שאמר את כל הפסוקים האלו בתהילים, את כל הגם כי ילך בגצל מוות לא ירא רע. מי אמר את זה? זה אחד ראש ממשלה שישב, אני יודע מה, ולא היה לו שום דאגות ושום צרות. דוד המלך, מוזר הייתי לחי. מסכן, כמה נרדף היה. והוא אומר לך, חסד עשירה, משפט עשירה, צרה ויגון אמצאו, שם השם אקרא. דוד המלך, עם כל הצרות והרדיפות, הוא אומר לך, תדע לך, ריבונו של עולם, אני לא דואג אף פעם, אני בידיים שלך. גם כי אלך, אתה עימדי. לא משנה איפה שאני נמצא, אתה איתי. הציע השאול, הנה כך, עוד לפני, אני יורד לאיפה שאני יורד, אני כבר פוגש אותך שמה, זה לא שאתה תבוא איתי. כבר אתה הלכת לפניי, הלכת, כבר אתה שמה. זה, אדם צריך להכניס את זה חזק. וכמו שאני אומר, וידעתם כי אני השם. כל הפרשיות האלו זה רק בשביל וידעתם כי אני השם. הרמב״ם בתחילת הלכות יסודי התורה אומר, יסוד, יסוד היסודות ועמוד החוכמה, הוא אומר. שהאדם צריך לדעת שיש מצוי, יש מישהו שעשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. יש מישהו שעושה את הכל, זה לא לבד, זה לא נהיה. איך החפץ חיים אומר, שקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו בפרשה הקודמת, תכניס את היד לחטא, הוציא, והנה ידו מצורעת קשה לי. תכניס, והנה שבה כבשרה. הוא אומר, למה תכניס והנה שבה כבשרה? תגידו, ואין טוב, משה, זהו, יתשוב עכשיו כבשרה. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רצה להראות למשה, תכניס את היד לחק, ראית שהנה ידו מצורעת כשלד, תכניס שוב פעם ותראה שהיא בריאה, שלא תחשוב שהחק עשה לך אותה מצורעת. הנה תראה, החק יכול לעשות לך אותה גם בריאה. זה לא החק עושה משהו, זה אני עושה. אז אני עושה, אני אגיד היא תהיה בריאה, אני אגיד היא תהיה מצורעת, זה מישהו שעושה את הכל מלמעלה. אני מסיים במה שכתוב בפרשת, בפסוק של הערוב, ושמתי פדות. בין עמי ובין עמך. אז במסורה כתוב, פדות חסר, פדלת תף. פה ושמתי פדות, פדות שלח לעמו, והרבה עמו פדות. פדות שלח לעמו גם חסר. ולא, שתיים מלאים. אבל כתוב, ושמתי פדות בין עמי ובין עמך, למחר יהיה האות הזה. אז ראיתי פירוש, אינני לא זוכר מי אומר אותו, ושמתי פדות בין עמי ובין עמך. הגאולה הזאת, זו הייתה גאולה, אבל היא לא הייתה גאולה שלמה, בגלל שאחריה היה שעבוד מלכויות. עם ישראל אומנם נגאלו, אבל אחרי זה שוב פעם, גלו שוב. אבל למחר, כשיהיה זמן הגאולה, אז הגאולה תהיה ביד הקדוש ברוך הוא, זה לא גאולה שהיא תלויה ביד בשר ודם. וכשהגאולה ביד הקדוש ברוך הוא, אז זה גאולה שאין אחריה שיעבוד מלכויות. אז ושמתי פדות בין עמי ובין עמך, אתה יודע למה זה פדות ככה חסר? בגלל שפדות שלח לעמו, זה על ידי שליח. זה לא על ידי הקדוש ברוך הוא. אבל למחר, כשיגיע הזמן הגאולה, אז יהיה האות הזה, האות. תכניס אות ו' בפדות, כי זה גאולה שלמה, זה גאולה שאין אחריה שיעבוד מלכויות. כי גאולה שהיא באה על ידי הקדוש ברוך הוא, זה גאולה מלאה. כן כתוב,
הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, יאמרו גאולי השם אשר גאלה מיד צר. מי זה? הודו להשם כי טוב. מי יכול להגיד כי לעולם חסדו, שהחסד שלו הוא לעולם ואין אחריו שעבוד מלכויות? זה יאמרו גאולי השם. למי שניגע ביד הקדוש ברוך הוא, לא על ידי שליח. אבל הגאולה לבינתיים, גאולת מצרים, הייתה גאולה על ידי שליח. אבל אנחנו מחכים לגאולה שתהיה למחר. מחר יהיה האות הזה, שהגאולה הזאת תהיה שלמה. נזכה בעזרת השם בקרוב, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. וחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, לששון ולשמחה. עלינו ועל כל עם ישראל, בעזרת השם. אמן. והלילה בעזרת השם, הלילה השני של השבבים. דני. בעזרת השם. ערב ראש חודש, הילולה של הרב חדורי. מי שקודם זוכה, תודה לכם.